הרב הירשון, אנחנו מחזיקים בספר שמואל, פרק חופה לב. שמואל א'. זאת אומרת, למעשה, יונסון מגיע עם המידע חם מהשולחן של שאול המלך, אומר לו, תברח, תפוס את הרגליים שלך, אבא שלי. הוא רוצה להרוג אותך? הוא הולך להרוג אותך. אז הוא ברח, ועשה, והוא בחו אחד על השני, והוא הפרדו. לא. מה אפשר לעשות? ואיתו. ויוקום ואייל, דוד הולך. יונסון חוזר הביתה. אז הוא לא יהיו, מה הוא יעשה? נו. לאיפה דוד הולך? תשמע, ויובוי דוד, נויבה, אל האחים. מה זה נויבה? נויבה רכוי אני. נויבה? נויבה. רגע, נוב לא, הרגו שם את נובי רכוי. סבלונס, הכל סבלונס. סיבוילה, סיבוילה. אתה תופס את הכל. רגע, הוא הגיע לנויבה, אל האחים מלך הכויין. אל האחים מלך הכויין. נחכם אמש. תשמע. לא פגשתי אותו. לא פגשתי עכשיו. אתה אומר לך הכויין. שלום עליכם, אחים מלך. ואחרד האחים מלך לקרס דוד. ואימו למדוע אותו לבדךו, ואין איש איתו. חפור, שמוע עברים על הפרושה. זה, זה, למה אתה הולך לבד? אתה הולך לבד. למה, מלך? למה, מה שהוא יבוא לבד? מה קרה? מה קרה? בסך הכל רואה צום של אבא שלו, קצת מנגן לשאול בבית. מה קרה? מה, מלך? למה הוא כל כך מתפלא? מה, הוא במעמד כל כך בכיר, שהכי מלך כל כך מתפלא? הוא בסך הכל משרת בבית של שאול, רואה צום של אביב. אומר המצודס דוד, כן. שאין מערו לשר וגדול ללכת יחיד. כנראה ידע שהוא שר אצל שאול. שהוא יישב אצל שאול, הרי ישבתם את השולחן של שאול אומר. כולם ידעו שהוא שר גדול, הוא לא... הרי כולם ידעו שהוא הרג רבבות. וכולם כל הרחוב דיבר על זה, שדוד ואיקו שאול והלובי. דוד רבוי זה. אה, זאת אומרת... אתה לא הולך לבד. הבנתי. זאת אומרת, מכאן ההוכחה שהחושב ורוב, צריך לדעתי בזה מישהו, זה גבי. למה לא? לא. והיו עם מאוד דוד לאחי מלך, הכוי אין המלך, ציווה אני דובו, הוא ציווה אותי משהו, ככה אמר הוא. והוא אומר אל האיש, אני יודע מה הוא... הוא אכל לו לא חשוב? כן. מה הוא יעשה? פקח נפש. עשו לו שידע שהוא בורח. בורח. רק ככה הוא יפחד לשמור עליו. הוא שאול ויהיה כאן לבד. אוי ואי. הוא מסתר לו. מה, אני בשליחות סודית כאן? איש על ידע מומר, תגיד על אף אחד, עשה דובור, אשנו שישוליך אחו, ואשר עצמי שיחו, וסנורים יודעתי, אל מקרוים פלוים יעל מוים. לא מבין מה קורה כאן, מה הוא אומר לו? אומר לו שאני הולך לאיזה מקום סודי. כן. אני בשליחות סודית. כן. של מי? של המלך? של המלך. ואת הנאורים אשר יוצאו... זאת אומרת, המלך ציווה לי דובו. זאת אומרת, שאול המלך שלח אותי לי, שליחות סודית. אל תגלה לאף אחד. אל תגלה לאף אחד. והנערים אשר איתי, שלחו איתי, כאילו... איזה נערים? כאילו... כן. את הנערים הכאילו, הדרכתם לרוץ לפניי אל מקום פלוני אלמוני. הוא אומר, זה שהגעתי לבד, זה לא סתם, כי אני שלחתי אותם איזה שליחות. סוד, רדני. איש על דם אומו, זה הדובר אשר, המלך אמר לו, המלך ציווה לי את הבאים, איש על ידם אומו, זה הדובר אשר, וזנורם יודנתי, אין מוקם פלוין על מוי, נשלחתי אותם. טוב. ואתו, מה יש, תחס יודר, חוכה מי שולך, אבל מעניין, לא ביודם את זה. הוא רצה... לחם, אוכל. הוא הלך למור. הוא ערב. מה מה שהוא אמר לו, תשמע. מאיפה אתם יודעים שהוא ערב? עוד רגע תראה. ויואנה כהנס דוביד, ואומר, אין לחם חוי ללתך, זה דקים לחם קודש, רק לחם הפונים יש לי. אתה רוצה? יש. אם נשמר הנורם אחמי, שאם אתם תאורים, אני יכול לתת לכם לחם הפונים. הוא כהן, יש לנו לחם הפונים. אז, הוא הגיע לנורם, היא רק כהני. אז זה רק, לא יודע, לא יודע אם היה שם ישראל. בואי, נקשר לך, בואי עכשיו. לחם הפוני. כמה פעמים כבר היה לנו חיבורי ורגורי. אתה רואה, זה אפטור, זה אפטור, כמו אפטור. כן, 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 כן. אז אמר לו, תן לי את החמיש או לחם, לחם חול. אומר, אין בעיה, אני אתן לך, אבל תדע לך שזה קדוש. לפי הפשעה... רגע, אבל דוד לא כהן, אבל דוד לא כהן, איך הוא יכול לאכול לאכול? נפש, הלך למות. נו. אז מותר. לפי הפשעה אתם ביודו תומת לחמת תוידו. מבוא לחמת תוידו, מכל מיני דגנו. אז זה לא לחם הפוני, לחמת תוידו. לא, כך אומר, בכל מקום... אבל נדמה לי שכתוב באיזה מקום שהיה לו לחם תוידו. הוא אומר לחם הפוני, כך הוא אומר. טוב, בוא נמשיך הלאה. הוא אומר לחם תוידו, לחם תוידו. לחם תוידו, בסדר. לא לחם הפוני, לחם תוידו. סיידר. סיידר. ומה הייתי דוד רעב ביותר, הוא בקרקר. תן לי, סיידר. ו... ויהם. ויהם דוד סכם אלוהיקים, מישהו עצור עלינו כשמאל, מישהו שם אנחנו תוירים בצייסים. והיו כלנו עם קודש ודרך חויל, ואף כי היו עם מקדש בכלי. מה פה שהיו מקדש? אומר ככה, הנה הרשי כנראה לומד שזה כן הלחם הפונים, והלחם שנסתלק מעל השולחון והקטירו הבוזיכים,
קורבו ליהו יצחונים, שיוצא מדמי למישהו אלו שעשה את הלקוי אני. הוא אמר לו, רשי כנראה לא מתלך מהפונים. ואפילו אם היום הוא יסתחיל אז דושוס על השולחון, או יסיזוק או קליט למישום, או להחלם לשאור זה בולמוס. הוא מסוכנו, כך מפורש במנוחס. וואו, מסכן. מסכן. בורח משאול, בורח משאול, מתח רב, שור עוד זה. היה עם הצון, היה לו טוב, פה עם שור, ביי, ביי. והייתן לה כהן קודש, כאילו יש שם לחם, כי עם לחם הפונים. הנה, לחם הפונים, מגיין? המוסרים. הנה, הזיכרון שלכם כן היה טוב, שזכרתם לחם הפונים. רבי למלך, רבי למלך. רבי למלך חשי. לחם הפונים. מעניין, למה מפה שאומרים לחם את אוידו? זה גימורס, זה גימורס. מעניין. צריכים לראות מה שגימור אומרת, אבל... אתם צודקים? רבי למלך, לחם הפונים, איך שוב בחיים על לחם הפונים, כי מלחם הפונים, המוסרים לפני הדינוי, לא עושים לחם, חוי ביום אלו, כמה שם דיברנו, שזה חם כל השבוע, שהכל דיברנו היום. ממש אפתיר את השבוע. ושום איש, מעבדי שאול ביום מהו, נצור לפני אדוני, ישמו דויג אדוני, אמרת לך, סיפר שזה משהו דויג אדוני, שמה? עיין עיינו, עיין עיינו. עיין עייפה. עיין עייפה. אבירה רואים אשר לשאול, אב ביזן, הוא היה אב ביזן, ונדמה לי שאין לו חלק לנו מה דויג. זאת אומרת, וואל, מה? אבל איך אין לכם מה? רגע, אז עכשיו... הוא הולך לשאול לספר לו שדוד כאן. והיום אמר דוד לאחי מלך, והין, יש פה איתך צדוך חניצוי חורב, כי גם חרבי וגם קילה לא לוקחתי ביודי. יש חדק, דחקה. יואו דבר המלך נוחוץ. הייתי רץ, לא היה לי זמן. אני חייב איזה חרב. יצאתי בלי שום דבר. יש חדק, חרב? לא. והוא אמר, כן, כן, חרב כל זה בלי שני. יש לי את החרב שהקטע אותו. אשר הקיצו ב... אשר הקיצו באימי קוראי לו, הנה אלו תבשים לו, אחי או איפה. אם הוא יזו אותי, קח לך, כוח, כן אחר, זה לא עושה פה זה. קח את החרב של גוליאת. והיום דוד יקום מויות, ננו לי, אין לו, תביא לי. והיוקום דוד, בעיב רך, בעיום העומק. רגע, הוא לא רק דויג הדוימי. הוא לא חושש שהוא הולך להלשין עליו. אפילו הוא חושש שהוא לא יהרוג לפני. אבל דוד למייסי לוקח סכין שלו הגנה עצמית. ממש גרע. איפה הגיע נבא ארבע יובל אלוכיש מלך. מי זה אוכיש? גוי, גוי, גוי. גוי, גוי, גוי. גוי, שלי עושה אני. עכשיו בורח, הוא אומר דויג הדוי מאיש של שאול כאן. יש לכם לומד, לי ואביזי עכשיו בא לפתעלי. לברוח, לברוח. לברוח, כמה ביפורים. והיו עם מואב דאוכי שאילו, הנה על ידי דוד מלך אורד, תתפוס אותו. הרי שמול... הלו, אלו, זה יאנו במחולת לימו. איקו שאול באלו פה. רגע, אוכי שהוא גוי. כן, בוא להרוג אותו, הנה דובי. המחאי, בוא נתפוס אותו. זה מי שהרג אותנו. שאול, שאול, אלו, דאמרו זאת. והיו עושים דוד מצד רום אלי מלבורי. הוא שמע, והיו מאוד עם בני אוכי שמול הרגעת. והישן, או, יצמתם, אוי בידי, מה איזה לבד, תחיל להשתגע. נו. משוג נער, אז הוא אמר, ויצוב על פרצוס השער, מה הוא עשה? הוא קשקש על הקירות. ויורד רירס, כל אוי. שפך לו מרק על האף שלו, על הרעות שלו. מה? ויום אורי של עבודו, הנה, תראו, איש משתגע, לא אומר דוד, זה למה אתם מבינים כאן משוגעת? זה לא דוד המלך, זה טועים. זה דוד המשוגנר, זה לא דוד המלך, זה דוד משוגו. תקרו אותו וגם מהר, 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 אין לי כוח. אי אפשר לעבוד כאן. תקרו אותו. אתם משוגע כאן. זה לא דוד המלך, אתם מדמיינים. חסר משוגעים מוני. אף שאשתו גם הייתה משוגעת. חסר משוגעים מוני. כי הביסה לזה להתרגע אולי. אז זה יובו אל בייסי. אתה משוגע, חסר משוגעים. אומרים שדוד המלך רצה לדעת למה השם עשה משוגעים. נו. השם הראה לו למה. למה? בשביל להציל אותו מזה. הראה לו, הוא רצה לדעת שלוש דברים אומרים. זה, ולמה השם עשה כביש. אז דוד המלך שחקן טוב. וואו, הקלוגר. הוא יודע לשחק טוב. אני דוד, תראו אותי משוגו, דוד משוגו. הוא הולך עם ריר וזקן, מה זה דוד המלך לא יכול להיות. זה דוד המשוגין, התבלבלתם את דוד המלך לדוד המשוגין. תקחו אותו מקום מהר מהר מהר. פשטי ניסים ליה. חובית, סיפורים במתח. מה קורה? גיינדיק, חובית. אחריו קורא פריק חובית. מה, עד מחר נתאפק? כן. ביי, ספק. אחי, זה לא נשמע טוב. מה אני...